יש כמה חברים בדרך שרוצים להגיד לך מזל טוב. אז הברכה הראשונה, הישר מפנמה. איש שמאוד אוהב אותך, הנה שלום ישר. הוא עכשיו בפנמה? כן. בועז שרבי, מורי ורבי, המנטור של כולנו, אני מאחל לך המון המון מזל טוב לרגל 60 שנות יצירה, 60 שנות זמר, 60 שנות נשמה. כמה אני אוהב אותך, זה רק הוא יודע. מאחל לך המון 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 בהצלחה. תמשיך, שתהיה לנו בריא, ושתמשיך לשמח אותנו, ואתה זוכר שיש לנו משהו משותף? אהבה בוערת, ואני תמיד נשרף. אהבה טורפת, ואני תמיד נטרף. שלומי שבת. אפילו הלך, אני יכול להגיד לך, להשיג גיטרה במיוחד. כן. בחופשה בפנמה כדי לשיר לך. עכשיו, פניתי לאהוד מנור, אמרתי לו, אני חייב להלחין לשלומי. אהוד ישר, המנוח, שהוא ייבדל לחיים ארוכים, וכתבנו לו את השיר הזה, אהבה בוערת. על שלומי אני יכול לומר לך רק מספר בקטנה, הוא לא רק זמר נשמה, הוא כולו נשמה. הוא משדר המון אהבה, המון חום. וגם אני אוהב אותך, שלומי. אשריך. אני חושב שעל הדור הצעיר יעיד אחד החברים שגם הוא שלח לך ברכה, גם שופט בכוכב הבא, גם אחד הכוכבים הצעירים והאהובים, וגם הוא מעריץ שלך, איתי לוי. אז הנה איתי, שמברך אותך בברכה מיוחדת ל-60 שנות קריירה. בועז, בועז שרעבי, אהוב, אהוב ליבי. אהוב ליבי היקר, אני רוצה לאחל לך המון המון מזל טוב. 6 עשורים של מוזיקה הכי טובה שיש, אני נורא נורא אוהב אותך וכל כך מתרגש בשבילך. אני רוצה לברך אותך שתמשיך לעשות, להגדיל ולהצליח, להמשיך ליצור ולהיות פה לעוד הרבה הרבה שנים. אתה אבא, אתה אבא של כולנו, אני נורא נורא אוהב אותך ואני שמח בשבילך וכל כך מעריץ שלך ועל הדברים שאתה עשית. אשרנו שזכינו לגדול בדור שלך. אהוב ליבי היקר, עד 120 תמשיך עד אינסוף. אנחנו אוהבים אותך, מחבקים אותך. מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב, ימלך. ביי בועז. תודה רבה לאיתי לוי. תעיד האהבה של הדור הצעיר הזה. מה? תעיד האהבה של הדור הצעיר גם אליך. אני עוקב אחריו, כשאני רואה אותו שופט, אני מדפדף. הדבר היחידי שאני יודע לעשות בטלוויזיה, לדפדף. אני מעדיף סנוקר למשל, כן. בסדר. אני ליד השכונה, סנוקר, אמור שאנחנו פושטים. היום זה משחק לאינטלקטואלים, אינטליגנטים, מה? אז אני ככה התרגשתי מהברכות שלו, ואני אוהב את האיש. הוא גם מתארח אצלי פעמיים בביתי, ואני רוצה לאחל לו שימשיך שעל שעל צעד צעד, שימשיך קדימה. אל תוותר, תמשיך תמשיך תמשיך, אוהב אותך חזרה. בועז שרבי היקר, איזה מילים אני אוכל להגיד בשביל לתאר מי אתה, בשבילי, בשביל המוזיקה, בשביל כל מי שגדל על התרבות המוזיקלית במדינה. אני רוצה להגיד לך רק תודה, תחיה ותעשה ותיצור עוד הרבה שנים טובות ויפות, עם הרבה שמחה ובריאות. אני אוהב אותך, מעריך מאוד. ההמשכיות שלי במוזיקה זה ודאי חלק מהצאצאים שלך, מההשפעות שלך, מהעמידה על הבמה, מהמוזיקליות שלך, מהסרטים, מכל מי שאתה. אתה נכס לתרבות הישראלית. אני מעריך, מוקיר, ותודה רבה על זה שאתה קיים. אוהב אותך, שתהיה בריא ושמח לעוד הרבה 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 שנים טובות. תודה רבה. גם לך, ואני אוהב אותו חזרה. בועז שרעבי, אהוב ליבי, המון המון מזל טוב, 60 שנות יצירה. איזה זמר, איזה שירים, איזה יוצר. תודה שגדלתי על השירים שלך. ואפילו בתחילת דרכי עשיתי מחרוזת מהשירים שלך. כל שיר נכסה צאן ברזל. אני אוהב אותך כל כך.
אני מאחל לך עוד שנים רבות של עשייה, עושר, שמחה ובריאות. הכי חשוב זה בריאות, שתהיה לנו בריא. הלוואי ועד 120 יבור אז. הלוואי שעוד תשאיר לנו הרבה שירים. הלוואי שעוד תכתוב לי שיר אחד יבור אז. שיר אחד קטן. אוהב אותך. מברוק. אני יכול לענות לו? אני מחכה שתענה לו. קודם כל, אומרים בלי נדר או בעזרת השם, אני חוזר הביתה ואני יושב על שיר מברוקה באופן מיוחד. וואו. על ההיכרות שלי איתך, על האופן המדהים, על ההצלחה שלך שהייתה ממש מטורף שאינו נגמר. ו-Promises is promises. אני כותב לו שיר. ולא יעזור לאף אחד, אני כותב לו שיר. אתה יודע שמפה זה ישר לפרומו. אין לי שום בעיה. אתה, אייל, קיבלת מבועז, כותב שיר. בעזרת השם, יש. אני מקווה שגם תגיעו לפה. בעזרת השם.